כאן בגלל הפרויקט של שמול הרכבת, שהתוואי שלה שמקביל לשכונת ואדי ג'מאל עין הים הוא ממש מאחורינו. אושרה לפני שבועיים לצערי, ולצערם של עוד רבים שעוד יבינו את זה בהמשך. חשמול הרכבת אמור להיכנס לתוך השכונות הפחות מבוססות של העיר. חיפה לדעתי גם מאחד הערים היפות בעולם. במקום להעצים את היופי שלה, באים אנשים בלי שום ידיעה בתכנון עיר ועושים מה שבא להם. אני ממש כועסת על ראש העיר שהוא מזניח והוא לא רואה אותנו בני אדם. מה שהוא רואה זה את האדמה שאנחנו יושבים עליה, הוא פשוט חומד בשכונה שלי. התוכנית הזאת של חשמול הרכבת מפריעה או משפיעה לשלילה גם על שכונת ואדי ג'מאל עין הים, גם על שכונת בת גלים וגם על שכונת אל-עתיקה, אל-מחטה, שזה שכונה היסטורית ערבית בעיר חיפה, שזה המקור של העיר חיפה. לצערי זה לא מעניין אף אחד. היום קברניטי העיר יוכלו להיכנס להיסטוריה ולחבר את העיר לים, כן? אבל כנראה שרוצים להנציח את הקיים, וזה חבל. זה על חשבון כל התושבים. בחיפה התהפכו היוצרות. העשירים של חיפה גרים בשכונת דניה למעלה על ההר, ודווקא השכבות המוחלשות גרות כאן ליד הרכבת. ומה החזון שלנו? החזון שלנו הוא לקחת את המסילה, לשים אותה מתחת הקרקע ולשים את השכונות מעל הקרקע, להפוך אותה משכונות רכבת לשכונות חוף יוקרתיות. ראש העיר, שהוא מומחה בבולדוזרים ובבניית מנהרות, זה ממש קטן עליו. לעשות מנהרה הוא יכול. האנשים היחידים שנלחמו היו בעצם הירוקים, ואחד האנשים הבולטים שכל הזמן היה איתנו בנושא הזה, זה היה שמואל גלבהרט. את המאבק הזה אנחנו מובילים משנת 2002. בזכות החשמול במרכאות, הצטרפו רבים נוספים למאבק. ואנחנו מובילים אותו גם בוועדות התכנון, גם בשטח, גם מול הציבור, כן? אנחנו מאוד מקווים וגם מאמינים שגם במאבק הזה נצליח. אתה רואה? כל 10 דקות עוברת רכבת. מצידי שתעבור כל דקה, אבל מתחת הקרקע ולא מעל הקרקע.